אוקיי, השיר הבא שלנו, שיר לאליאב, השיר הריקוד של אבי פרץ, שיר לאליאב, אליאב זה הבן של אבי פרץ, המוזיקה של יוסי גרשוני, שיר עם הרבה מרץ, הרבה תנופה, מאוד חביב, מאוד נחמד לרקוד אותו. שימו לב, החלק הראשון, להסתכל, אנחנו מתחילים שני צעדים לפנים, ימין, שמאל, איתור על שתיים ועל שמאל, סיכון, שתיים, סיבוב, וזה חוזר שני, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, נעשה את זה ביחד, קטע קל, ימין, החל, ואחת ושתיים, נטר, אחת, סיבוב, ימינה, עוד פעם, אחת ושתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, שמונה, ההמשך, בימין, שני צעדים לפנים, בשלישי, חצי סיבוב, שמאלה, זה היה לנו עוד שני צעדים, ואז צעדה תימנית או צעדת חילוף פדבה בימין ובשמאל שאגב למרכז, משקל, משקל עם פנייה, על שתיים על ימין, שמאל מאחור ואחת, שתיים, שלוש. והכל חוזר מההתחלה. בואו נעשה את הקטע הזה, יותר קשה, ימין, החל ושני צעדים, חצי סיבוב, ארבע, פדבה ושתיים, משקל ימין עם פנייה, על שתיים וחמש, שש מההתחלה, הכל אחרת, אחת ושתיים, שלוש, אחת, סיבוב והופ. טי-לה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. חלק שני, אחת, ולפנות, והופ-פה-פה, והופ-פה-פה, משקל שתיים, הופ, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ההמשך, סיימנו על שמאל, ואנחנו מנטרים על שמאל, שמאל עם כיפוף ימין לפנים, ימין כיפוף שמאל לפנים, תעדת חילוף מהירה בשמאל במקום, בימין כפיפה לאחור, חזרה לשמאל, בימין דילוג עם פנייה למרכז המעגל, כתף שמאל למרכז, הצידה מאחור, הצידה סיכול, חמש, שש בצעדת חילוף בשמאל כלפי מרכז המעגל בשביל להיות עם הפנים החוצה וזה חוזר כמעט אותו הדבר אחת ושתיים חילוף במקום אחורה שתיים דלג הצידה מאחור שלוש ארבע חמש שש בצעדת חילוף על קו המעגל בשביל להתחיל את כל הריקוד מההתחלה בואו נעשה את החלק הזה פנימה והחוצה סיימנו ששמאל לפנים אנחנו מנטרים על שמאל החל ושמאל וימין חילוף במקום אחורה שתיים דלג אחורה, שתיים, שלוש, שבע, חמש, וחילוף, ושוב, אחת ושתיים, טרטטה, אחורה, שתיים, והופ, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, על כמה גל מהתחלה אחת, עם המוזיקה, הופה, יופי, מוזיקה. להיות מוכנים? החל ו... הופה, בסיבוב, חוזר שני. סיבוב, שני צעדים, סיבוב שמאלה, במקום, משקל ימין, על שתיים, הופ. וחילוף מההתחלה. סיבוב, חוזר. נתנדים, פנייה, במקום, הופ. קל, פנייה, שתיים. על שמאל, אחת ושתיים, חילוף במקום, במקום. חוזר, והופה. אחורה, שתיים, והופ. עלת במעגל מההתחלה. הופ, סיבוב, תקופה, ו... סיבוב, שני צעדים לפנייה, במקום, שקל, על שתיים, מההתחלה, הופה, חוזר שני, תכון, במקום, שתיים, הופ, על שמאל, והופה, חילוף, אחורה, מודיק, הופ, ואחת שתיים, הופ, כמה מעגל מצוין!